שלום לכולם, ברוכים הבאים לברכת הכרישים ולאכלת הכרישים הראשונה של היום. לי קוראים מילים ואני חלק מצוות ההדרכה כאן בפארק, למרות שהקול שלי מגיע מהשמיים, אפשר למצוא אותי מצד ימין של החלון, עושה לכולכם שלום, אהלן. מצטרף אלינו לתוך הבריכה, עושה הצולל האמיץ ביותר בעולם, שון, והוא גם ידאג להאכיל את בעלי החיים. במהלך ההאכלה אני אשאר כאן בצד היבש יותר של החלון, וידאג גם להסביר לכם קצת על מי מתגורר כאן בתוך המים, ושימו לב חברים, שאת כל ההדרכה נתרגם גם לשפה האנגלית, ולכן מבקשת שנצא שגרירים יפים של מדינת ישראל, ונשמור על השקט ועל הסבלנות, גם ברגעים שאני מתרגמת את עצמי. תודה. Good day everyone and welcome to our shark pool and to our first shark feeding for today. My name is Eileen and I'm part of the guide team here in the park. In spite of my voice coming from the ceiling, I can actually be found on the right hand side of the window waving hello to you all. Joining us inside of the water is going to be the bravest diver in the world. Sean is going to be feeding all of the animals. And whilst he's inside of the water, I'll be doing a little bit of explaining and I'll be translating into English as well so that everyone can understand. חברים, אנחנו מתחילים פה בהיכרות בעלי החיים לתוך הבריכה שלנו. יש 6 מינים שונים של כרישים, מרביתם מגיעים בצבע אפור בהיר וסנפיר גב מאוד מאוד גדול לגופם. הכרישים האלה נקראים כולם כרישי סנפיר גב. קרוב יותר לפני המים. חבר'ה, אז בואו נעשה מאמץ עם השקט. אנחנו קהל יחסית קטן היום. מאמץ קטן. תודה. יותר קרוב לפני המים נוכל להתקל בכרישים יותר קטנים, כיוון ומדובר בכרישים יותר צעירים. אחד מהם חוצה את החלון ברגע זה ומראה לנו מה העניק לו את שמו, הוא נקרא כריש שחור סנפיר, וכמובן שהנקודה השחורה על קצה הסנפיר זה מה שהביא לו את שמו. הכריש הזה הוא כריש שחי על לשונית האלמוגים ויכול בבגרותו להגיע עד לאורך של כ1.80 מטר. גם קטנים וצעירים מאופיינים בצורת הראש המוזרה ביותר, אלו הם 2 כרישי הפטישן שמתגוררים כאן בבריכה. הפטישנים האלה מינים שנקרא קו חרטום ומסוגלים להגיע בבגרותם עד לאורך של 4 מטרים, וזה אומר שבמהלך השנים הם גם יהפכו להיות הכרישים הגדולים ביותר בבריכה. נכון לעכשיו הכריש הגדול ביותר הוא גם הכריש הכהה ביותר, ותאמינו או לא, הוא אפילו הבוגר ביותר מכולם. הוא נקרא כריש דון השם והוא חוגג יום הולדת יחד עם פארק מצפה התתימים שהשנה חוגג 40 שנה. כרישים נוספים שאפשר לפגוש בברכה הם קטנים ואפורים ונראים כאילו שאולי גם הם צעירים, אבל תאמינו או לא, לא כל הכרישים הופכים להיות ענקיים. כרישוני משה רבנו, כמו שהמין הזה נקרא, מגיעים רק לאורך של 1 מטר בבגרותם. האחרונה הכי חביבה לדעתי האישית, גם הכי יפה, כריש מין ששוכן קרקע ולכן לא נראה לגמרי ככל שאר הכרישים, מאופיין בראש מעוגל וזנב ארוך ומפואר, ובמקרה הזנבתן המנומר, כמו שהמין הזה נקרא, כמובן גם מצבע העור החולי והנקודות היפות על גבם. So we're starting out by introducing the sharks here in the pool. We have 6 different species to find here. Most of the sharks are called sandbar sharks and they're easy to recognize by their very large dorsal fin. Closer to the surface you can find smaller and younger sharks, 4 of them easy to recognize by the black spot at the tip of their fin that provided them with their name. These are black-tip reef sharks and they will grow in maturity into a length of about 1.80 meters. Also small and young and easy to recognize by their strangely shaped head are the scalloped hammerheads. And the scalloped hammerheads can reach a length of about 4 meters in maturity, and that means that within time they'll become the largest of the sharks in the pool. At the moment, however, the largest of them all is also the darkest of them all. He's called the big-nosed shark, and he's even the oldest of them all. He actually celebrates his birthday together with the underwater perch and marine park, but this year is celebrating 40 years. Additional sharks that can be found in the pool are small and completely gray and might make you believe that they're young as well. חברים, מאמץ קטן. תודה. So you might believe that they're small as well, but not all sharks become enormous. These sharks are a smaller species. They're called the Arabian smoothhound, and they only reach a length of 1 meter in maturity. Last but of course not least, and in my personal opinion, the most beautiful of the sharks here in the pool is a slightly different looking shark. It's a bentic, a bottom-dwelling shark. It's easy to recognize by its rounded head and its long and fancy tail, and in case of the leopard shark that this species is called, of course also by its beautiful yellow spotted skin. עכשיו הצולל שלנו עבר כאן על החלון וניתן לראות שהדגים כבר מתחילים לרדוף אחריו. אגב, שהוא חוזר ידיים באוויר, הוא ישמח לראות אתכם אבל הוא לא שומע אתכם, אז תעשו לו שלום עם הידיים. אבל למה הדגים כבר רודפים אחריו? כי הוא התחיל כמובן עם האכלה. בתוך בקבוק השתייה חתיכות קטנות של דגים, ומי שטורף בים ניזון כמובן אך ורק מבעלי חיים ימיים. הטורפים הקטנים יותר כאן בבריכה מעדיפים חתיכות יותר קטנות. בנוסף לכך אפשר גם לראות שנצולל היה ראש של חסה בבית השחי. ומה החסה עושה כאן בתוך סביבה ימית? היא הרי לא גדלה בים.
למען האמת היא משמשת לדגים הצמחוניים כעצה או כעשב ים, שזה מה שהם היו אוכלים בטבע. הסיבה שאנחנו לא יוצאים אל הים לאסוף את כל האצות משם זה כי זה ישאיר את כל הדיירים המקומיים מאוד רעבים, ואנחנו גילינו כאן במהלך השנים שהחסה לא רק טעימה אלא גם כן מזינה. So you can see as our diver was passing the window that most of the fish are chasing after him, and that's because he's already started with the feeding. Inside of his drink bottle are small pieces of fish. If you're a predator in the ocean, you get to feed only on seafood, and predators prefer a smaller piece in accordance to the size of their mouth. In addition to that, our diver has also brought a head of lettuce with him, and lettuce of course doesn't grow in the ocean, but it's here to serve our herbivore, our vegetarian fish, who in nature will feed on algae and seaweed. The reason that we're substituting, however, is that if we went out into the bay every day and took all of the seaweed, all of the local inhabitants would find themselves very hungry, and lettuce in the end serves as an excellent substitute, seeing as it's both tasty and also nutritious. עכשיו יכול להיות שפה גיליתם שיחד עם כל הכרישים וכל הדגים ושעון הצולל האמיץ ניתן להתקל כאן בעוד בעלי חיים גדולים ומרשימים, הם נראים מעט כשטחים מעופפים, ומדובר כאן במשהו שנקרא חתול ים ומשהו שנקרא עטלף ים. אז איך ניתן להבין? יש כמה דרכים, אחת הפשוטות ביותר חברים זה להסתכל על היכן בעלי החיים האלה שוהים. עטלף ים ישחק כל החיים במשהו שנקרא מעמקים משתנים, זאת אומרת כל היום הוא ישחה למעלה ולמטה ולמעלה ולמטה, ואם נראה אותו יורד עד למטה אל קרקעית הים או אל קרקעית הבריכה, הוא יעשה את זה אך ורק לרגע למטרת איסוף מזון ואף פעם לא למטרת מנוחה. חתול ים לעומת זאת מוגדר כבעל חיים ששוכן קרקע, וזה כבר מרמז לנו שאת מרבית הזמן נמצא אותם שוכנים על קרקעית הים או שוחים בקרבתה, ויחד עם כך הפה שלהם אפילו ממוקם על הבטן, יתרון ענקי שמאפשר להם הטבע לשאוב את מזונם להישאר מקרקעית הים. In addition to our diver and our fish and all of the sharks, you can probably already see that there are other large and impressive animals here in the pool. They look a little bit like flying carpets, and these are rays of two different kinds. They're eagle rays and stingrays. Now, one of the easier ways to differentiate between the two is by looking at where they're swimming. You will find that eagle rays spend their entire life swimming at changing depths, up and down and up and down, and if they go all the way down to the bottom, they do so only for a moment in order to pick up food, but never in order to rest. Stingrays, however, are considered to be benthic, that is a bottom-dwelling animal, and that means that most of the time we'll find them residing on the bottom or swimming close to it, and together with that, their mouth is even located on the underside of their body. A very large upside that of course allows them to vacuum their food straight off the seabed in nature. עכשיו כאן במהלך האכלה יש מדי פעם רגעים של קסם שאחד מחתולי הים או אחד מעטלפי הים פתאום תופסים מספיק אומץ בשביל לגשת עד אל הצולל ולבקש מעט חיבה, לפעמים אפילו אוכלים לו ישר מכף היד. עכשיו למרות שכאן בבריכה זה נראה כתופעה מאוד מאוד חביבה, אני חייבת להגיד איזושהי מילה של הזרה, כי בטבע לא יהיה כזה מקרה שלעטלף ים יהיה אומץ להתקרב לבן אדם, ולמען האמת בן אדם חכם גם לא יעיז להתקרב בחזרה בידיעה שמדובר כאן בבעל חיים שגם יכול להיות מסוכן. בשביל שהם יוכלו להגן על עצמם מהטורף העיקרי, ומדובר כאן בכרישים, יש להם מנגנון הגנה מרשים. על בסיס הזנב יושבים בין 1 ל4 קוצים ארסיים עם ארס כל כך חזק שהוא בקלות ישתה כריש יותר גדול מגדול השם כאן בבריכה, ואף אפילו יוכל להרוג בן אדם חזק ובריא כמו הצולל של המשון. מאותה סיבה חברים, בטבע שבעלי החיים האלה לא מכירים אותנו, אנחנו שומרים על מרחק ונהנים כמובן אך ורק בעזרת העיניים. So here during the feeding, it happens on occasion that one of our rays will come up and approach our diver. They want to come all the way up to receive a little bit of affection, and sometimes they want to feed from the palm of his hand. Now, in spite of it looking very nice and friendly in the pool, I need to give a word of caution, because in nature, no ray will ever dare to approach a diver, and a smart diver will know to keep their distance as well, because these can be very dangerous animals. In order for them to stay safe from their main predator, the shark, they carry at the base of their tail between 1 to 4 venomous barbs. And the venom inside of each barb is strong enough to paralyze a larger shark than the big-nosed shark here in the pool, and it can even kill a strong and happy human being like a diver. So of course in nature, we will keep our distance and enjoy these amazing animals only with the help of our eyes. אז בלהתחשב בעובדה שאנחנו כאן בשעת האכלה, כי עיקרון יש תהיות, אחת הנפוצות ביותר, היא למה הכרישים לא אוכלים לכם את כל שאר דיירי הבריכה, למה הם לא אכלו פה את כל הדגים. אז חברים, יש 2 סיבות, את אחת מהם אתם רואים ברגע זה במה שנקרא זמן אמת, ומדובר כמובן בהאכלה. חשוב להבין שלמרות שהכריש הוא טורף העל של הים, הוא לא אכלן במיוחד גדול. וזה אומר שבטבע הוא ניזון 1 לשבוע, או אולי פעמיים ב10 ימים. כאן בבריכה שלנו צוות הצוללים מפנקים בגדול ונכנסים כל יום, פעמיים ביום, מציעים ארוחה לכרישים, וזה אומר שהם לא במיוחד רעבים. עכשיו הסיבה השנייה יותר מעניינת, כי היא תופסת גם בים, ובים לא מתקיימת האכלה
ולמרות זאת הכרישים לא טורפים את כל הדגים ששוחים בקרבתם, והסיבה לכך הוא תפקידם החשוב ביותר. תפקיד הכריש בים הוא לשמש כפילטר ביולוגי, ויחד עם כך יש לו העדפה למזון. הוא תמיד יעדיף לאכול את בעלי החיים הימיים שכבר חולים או פצועים או אפילו מתים, כי ככה הכרישים שלמען האמת מעט עצלנים דואגים לעצמם לארוחה שמאוד פשוטה לטריפה, וכתוצאה מכך גם יכולים לשמור לנו על ים שנקי וחופשי ממחלות. כאן בבריכה כפי שניתן לראות בעלי החיים חזקים ובריאים, וכל עוד הם נשארים ככה האינסטינקטים הטבעיים של הכרישים לא מתעוררים והם כמובן שלא סובבים. So seeing as we're here during the feeding, I know that many questions arise, and one of the more popular ones is why the sharks are trying to eat all of the other animals in the pool. But it comes with two incredibly simple explanations. First of all, it's important to understand that although the sharks are apex predators in the ocean, they're not very big eaters, and they will only feed about once a week or twice in 10 days. Here in the pool, however, a diver enters the water every day, twice a day, to bring a meal to our sharks, and that means they're not very hungry. Secondly, and more interestingly, however, is the shark's incredibly important role in nature, where he acts as a biological filter. And that means that he has a preference for food. He will always prefer to feed on the sick, wounded, dying, and dead animals, because this way the sharks are fairly lazy, can find a simple meal to prey upon, and as a result of this, they can also make sure to keep our oceans clean and free from diseases. אז אנחנו גילינו בשמחה רבה שדיירי הבריכה יכולים לחיות יחד בהרמוניה, אבל מה עם שון הצולל? איך הוא מעיז להיכנס ככה לתוך בריכה מלאה בכרישים? איך אני אעיז עכשיו לעמוד מולכם ולאמר 100 מיליון דולר ששון שלנו יוצא מהמים, בעל שתי רגליים, שתי ידיים, ועם הראש עדיין מחובר על הגוף? חברים, שון שלנו יודע עובדה יבשה שהגיע הזמן שגם אתם תכירו. כרישים אינם אוכלי אדם. אם אנחנו עוצרים לרגע, אנחנו נגלה שיש לזה גם היגיון. הרי מדובר כאן בטורף העל של הים, שניזון משרשרת המזון הימית, ואנחנו בני אדם חברים בסופו של דבר בעל חיים יבשתי לחלוטין, ולא נמנים משרשרת המזון של הכרישים. עכשיו, החכמים ביניכם יגידו, אז מה? שומעים על תקיפות של כרישים, וזה נכון שניתן לשמוע על בין 5 ל-15 תקיפות מדי שנה בכל רחבי העולם, ולכן חשוב להבין שמרבית התקיפות האלה נגרמות בגלל משהו שנקרא טעות בזיהוי. הכריש מתבלבל וחושב שבן האדם או הטרף הטבעי שלו בעל חיים ימי שחולה בפצוע, ולמען האמת יש לו סיבה מעולה להתבלבל. בים הכלל אומר שמי שחולה בפצוע יצוף למעלה לפני המים ויתחיל לפרקס, ואת זה הכרישים למדו במהלך השנים וככה הם מזהים את מזונם. עכשיו, אנחנו בני אדם גם אוהבים להיכנס אל הים, ובמרבית המקרים נמצא את עצמנו על פני המים תוך כדי שחייה, איפה שתנועות הידיים והרגליים שלנו בהחלט יכולות לבלבל את הכריש ולגרום לתקיפה. עכשיו, למרות שתקיפה מהסוג הזה עלולה להיות קטלנית, אף פעם לא דווח בכזה מקרה שכריש אכל בן אדם בשלמותו. וזה אומר שאם אנחנו בכל זאת רוצים לדבר מעט על סכנה ועל פחד, אז חשוב לי מאוד לציין, חברים, שמי שנמצא בסכנה אבל מאוד חמורה ובהחלט שלא מבין לפחד, הם הכרישים. אנחנו בני אדם אלה שמסכנים אותם. מדי שנה בני אדם צדים בטעות ובכוונה מיליוני כרישים. ב-2012 חלפה שנה כל כך מזעזעת ש100 מיליון, כן חברים, 100 מיליון כרישים איבדו את חייהם בשנה אחת קצרה. עכשיו, חלק מכם תוהים אם בכלל נשארו כל כך הרבה כרישים בים, אז לא כיף לי לספר לכם שהקהילה המדעית הבינה שבעשור האחרון 90% מאוכלוסין הכרישים ברחבי העולם כבר נכחד ונעלם, וזה אומר שאנחנו מביאים את בעלי החיים הקדמוניים האלה, בעלי החיים המאוד חשובים האלה, לקראת סכנת הכחדה מוחלטת, שכמובן שיכולה להוביל לאסון אקולוגי, כיוון מדובר כאן באחד מהפילטרים הביולוגיים החזקים ביותר בים. So we're happy to understand that the animals in the world can live together in harmony, but I'm sure that you're a little bit worried about our diver, that you're finding it hard to understand that he's so comfortable in a pool full of sharks. But the reason that he's comfortable is a dry fact, and it's about time that you know. Sharks do not eat people, and if we stop and think about it, it's fairly easy to understand why. The sharks are the apex predators of the ocean, and they feed only from the marine food chain. We human beings, however, are land-dwelling animals, so we're not part of that food chain. Now, you can still hear about occasional shark attacks, so it's important to understand that most of these attacks will occur because of a mistake of identification. The shark will confuse a human being with its natural prey, a wounded marine animal, and will easily make such a confusion because in the ocean when animals are sick, the swimming changes and they rise up to the surface, and it's an excellent way for the shark to recognize their prey. As we humans enter the oceans, however, we also tend to find ourselves up there on the surface, and our arm and leg movements can easily confuse the shark and trigger an attack.
Although an attack of this kind could be fatal, there has never been reported that a shark has eaten an entire human being. And if we still want to talk about it, a little bit of fear and a little bit of danger, then it's important to understand that the ones who are in actual danger but do not understand to be fearful are of course the sharks. Human beings hunt and kill millions of sharks each year, and in 2012, 100 million sharks lost their lives in just one short year. We are bringing these majestic and prehistoric animals towards the absolute brink of extinction, and it's of course something that will lead to a huge ecological disaster, seeing as we're talking about one of the strongest biological filters in the sea. חברים, אנחנו נסיים כאן עם ההדרכה, תודה רבה על ההקשבה. במידה במקרה ונותרו לכם שאלות, אני אשאר כאן בהיכל ואני אשמח לענות. אני רוצה להזכיר לכל מי שיש או שינרים ב-11 ב-20, שאנחנו ברגעים הקרובים, איך שאתם יוצאים מההיכל, אתם מיד פונים ימינה ומגלים שהשינרים הקולנוע שלנו נמצא שם. אני על הדרך לאחל לכולכם המשך יום מקסים כאן בפארק המצפה הפתימי, ושתהיה לכם חופשה מהנה באילת. So guys, we're done with our feeding. Thank you all for listening. If you have a share at 11:20, then please notice the